בהתחלה חשבו במשך כמה שנים טובות, חשבו שמדובר כאן בכבשן סיד. מה זה כבשן סיד? זה מתקן שאנחנו רואים אותו בהרבה מאוד אתרים, יש אותו, הוא לא כזה עתיק, הוא כנראה מהתקופה העות'מאנית, תקופה העות'מאנית מתחילה, נמשכת כאן 400 שנה, כן? ומסתיימת מ-1517 עד 1917 כאשר באים הבריטים, ובמשך התקופה הזו וגם בתקופה שלפניה של הממלוכים, הבנייה העיקרית כאן, כן, נעשית על ידי חומרים, כל מיני חומרי מליטה כמו סיד. הסיד העתיק, איך עשו אותו? הכניסו לתוך בור גדול הרבה סלעים מגיר, מכניסים את האבנים האלה פה עם הרבה מאוד עצים, מדליקים את זה וזה נשרף בטמפרטורה מאוד מאוד גבוהה כמה ימים, עד שהחומר מתרכך והופך לאיזושהי אבקה שכשמרטיבים אותה אז היא הופכת לחומר כמו מלט, כן? אבל כל הסיפור הזה סיפרתי לכם ובסופו של דבר הגיעו למסקנה שזה כנראה לא זה. מה זה כן יכול להיות? כנראה מחסן.